בוקר טוב. יש אומרים שזה משנה אחת שצריך ללמוד כשאתה צעיר, כי זה חוויית לימוד שונה והרבה יותר רצינית, אבל המשך המשנה זה רבי יוסף ברבי יהודה ממשיך את הדברים של אלישע בן אבויה, והוא אומר עוד משהו שנכון שאדם צעיר שלומד הרבה יותר חריף, הרבה יותר סופק, הרבה יותר רציני ומחודד, וזה ממש לא נהיה מחוק אלא משהו שרענן ועם הרבה קליטה בהירה, אבל כשאדם לומד ממנו הוא לומד הרבה פחות. עכשיו איך זה יכול להיות? אתה שומע שיעור, אם נגיד שיעור נמרץ, צעיר, יש מקומות שמחליפים את הצוותים כי רוצים שיותר ידבר לחבר'ה, אנשים יותר צעירים. אז למה המשנה נגד? מה הרבי לומד מן הקטנים? אז חז"ל ממשילים את זה לאוכל ענבים קהות ושותה יין מגיתו. קהות זה כואב, זה פחות מובד, שותה יין מגיתו, שזה מאוד מתוק, אבל זה לא מיישב את הדעת, והרבה פעמים אחרי זה סובלים מזה. והמשנה אומרת שאינו דומה, שהרבמי אומר פה, אדם שלומד בבא מציעא פעם ראשונה לאדם שלומד בבא מציעא פעם רביעית. פתאום הוא למד את הסוגיה שאין שלכת בעבירה כשהיה בשור א', אחרי זה למד את הסוגיה, אחרי זה עוד פעם ועוד פעם, ופתאום אדם יותר מבוגר מבין המון דברים, יש לו היקף, הוא גם מבין מה שאחרים, מה שהוא לא הבין כשהוא היה בשור א', מה שהוא לא הבין כשהיה בשור ז', מה שהוא לא הבין, ופתאום דברים מסתדרים. וכשאדם לומד מזקנים, אוכל ענבים בשולות, שותה יין ישן, והלימוד יותר בהיר, יותר צלול, יותר מיושב בדעתו ופחות הבזקי ויותר מקיף, וספרות יותר מעובדות. מדובר על אדם זקן שלמד בצעירותו, וכמובן אז זה לא סותר. יש אומרים שיש פה שני דברים, אחד ייחוס לנגלה ונסתר, שנסתר לא מתאים לאנשים צעירים, ומה שתמיד נהוג להגיד עד גיל 40 לא לגעת בלימודי קבלה. יש אומרים שבארץ ישראל זה שונה, אבל שזה שתי הדוגמאות פה, שאצל צעירים לימוד הנסתר הוא מביא לעיוותים. ויש אומרים שהמשנה מתכוונת לעיצות בחיים, שסתירת זקנים בניין, מה שהזקנים אמרו לשלמה המלך, תזרום, תתכופף, והצעירים אמרו לו, מה פתאום, אתה צריך להראות שאתה מלך, וזה נשאר, לעמוד על האמת שלך, וזה נשמע שהצעירים הרבה יותר רציניים ולא פחות מפחדים, ובסוף זה יביא מהניסיון של האנשים יותר מבוגרים, אז אפשר לבנות דברים יותר חזקים, גם בלימוד, גם בתורת הנסתר וגם בעיצות. בוקר טוב.